אילנה? כן? רק רציתי להגיד לך שיש לי אח שהוא על הרצף האוטיסטי ואת היחידה שמצליחה להרגיע אותו בהתקפים שלו. וואלה. הוא כבר לא מרביץ. איזה יופי. אז אני יכול לצלם אותך? שתגידי לזה משהו? אני חייבת לזוז. אחלה רעיון, אבל... פעם אחרת אולי? אני הכי טובה, אני הכי מוכשרת, וואי, יש לי מלא קיי, יואו. מה זה, גועל נפש? מה אתה, סליחה, מה אתה מצלם אותי, מה? ככה לעשות צחוק מילדי עם צרכים מיוחדים? במ! מי דיבר עליה? אתם רציניים להסתכל עליה בכלל? צרכים מיוחדים בפרמז'ן, לי יש יותר צרכים מיוחדים ממנה. סליחה, רגע, מה אתם מצלמים? תביאו את המצלמות, צלמו את ההורים הנפלאים שקוראים לבת שלהם מיוחדת. כי כן, מיוחדת. היא לא! היא כן. היא לא. אני מיוחדת, סבבה? אני מיוחדת. תביאו את הפרמז'ן שמבקשים. אני אוהב אותך. אני גם אוהבת אותך, איזה שטויות. מה את עושה? מטומטמת! אתה מטומטם, אתה סתם תינוק סתום. מה אתה חושב שאתה גודר? מה, אתה עושה סרט שקורה בים, נגיד, אז תיסע לים, מה כזה ביג דיל לנסוע לים? אתה צריך כוסות, תביא כוסות. לא נמאס לך גם להתנהג ככה לאנשים, להתעלל באנשים שהם בטח היחידים שעושים את עצמם חברים שלך. סליחה, אני מה זה מצטערת? תקשיב, בוא נעשה את זה שוב מההתחלה, זה היה לא... תעופי מפה! שרפתי את הקשר איתי! יאללה, איזה באסה! שלום! היי, אילנה! פעם שלישית גלידה! מה הקשר גלידה? יואו, דש לאח שלך, איך הוא? בסדר. מה, אתם מנגנים? כן, יש לנו להקה. מה, איך קוראים לכם? להקת פרמז'ן. פרמז'ן, אשכרה, בגללי? איזה חמודים, וואי! מה? לא, אנחנו פשוט אוהבים גבינות. בית להקת רוקפור. תקשיבו, יש אצלי קלידים בבית, אנחנו פשוט... בואו. אני יודעת לנגן, אנחנו נספל את הסרטון מהטיקטוק. נעשה רמיקס, נוסיף כלי מיתר, מה שיש לכם פה. יאללה, בלאגן, בואו. יאללה. אתם תעופו על הבית, בואו.